מה שרציתי להסביר כרגע, איך עובדת משאבה. המשאבה הזאת בנויה מכמה חלקים. יש את הגוף, יש את הטבעת ואת השואב עצמו. זה יכול להיות עם משאבה ידנית ויכול להיות משאבה של גומי כמו פומפה. אני רוצה להסביר כרגע איך הוא גורם לזכפה. מחברים את הגומייה לחלק אחד של המכשיר, והרגע שאני שואב, הוא מתחיל לשאוף. לדוגמה, שאני לא אשכח, לפני שמגיעים לזקפה, יש גומיה, שאת הגומיה שמים בסוף העבר המין. היא צריכה להיות לפני הזקפה. עכשיו, כשזה נגיד שהוא כבר בפנים, לוקחים ומורחים טיפה מהחומר הזה, שהוא על בסיס מים, שמים טיפה, לא הרבה, ומורחים, שילך בקלות, ובכניסה. עכשיו שמים את העבר המין, הוא לא נראה בדיוק ככה, ללא כובע, אבל רק לצורך המחשה, שמים, רק סותמים את החור. עכשיו כרגע מגיע חלק של השאיבה, והוא שואב אותו לבד. מה שהוא עושה בשאיבה הזאת, הוא ממלא את העבר המין עם דם, ואז הוא גורם לזקפה. נגיד שהגעתי למצב שאני רציתי, שחררתי, יש פה כתוב, יש פה כפתור שלוחצים עליו, זה משחרר את האוויר. כשהאוויר משוחרר, אפשר להוציא את העבר המין, והוא ממשיך לעמוד עם זקפה מלאה, אבל כשהגומי נמצא בסוף ועוצר את הדם. זה כל הסיפור. זהו. למה לא נתאגת?